אחיי ורעיי, בני משפחת יד שרה, עם פרוס עלינו השנה החדשה, אני הרגשתי צורך לפנות ישירות אליכם, אל כל אחד ואחת מכם. אתם שבמשך כל השנה הנכם חלק בלתי נפרד ממשפחת יד שרה. משפחה שברוך השם היום מונה למעלה מ7,000 מתנדבים בכל רחבי הארץ. אני זוכר בהיותי ילד לפני שנים רבות, כשהיינו לפני ראש השנה מכינים גלויות שנה טובה עם שופרות ועיונים ושולחים לכל בני המשפחה קרובים וידידים, לדוד משה ולדוד היהודית, לבני דודים בירושלים ובחיפה ובוודאי לאלה מתל אביב. ההתרגשות הייתה עצומה. ושלחנו אז את הגלויות בדואר עם בול ועם תפילה מעומק הלב שהאיחולים שלנו התגשמו. תחלה שנה וקללותיה, תחל שנה וברכותיה. אז היום כבר לא שולחים גלויות, לא שולחים גלויות עם בול, אבל עדיין אפשר לדבר גלויות ולשלוח ברכה שתגיע בול ללב. אחרי שעברנו שנה לא פשוטה, עם לא מעט אתגרים וקשיים, אני מאחל לכל אחינו, בני משפחת יד שרה, שנדע להשאיר את השנה שעברה מאחורינו, ולהתחיל שנה חדשה, בברכה, בבריאות, נחת ושמחה. אני רוצה לנצל את ההזדמנות הזו ולברך את כל אחד ואחת מכם באופן אישי ומכל ליבי, שתמשיכו לעשות חסד, להיות בחדוות העשייה הזו, ושיהיה לכולנו כתיבה וחתימה טובה.